אז ברוח הציווי המקראי של הגדת לבנך ביום ההוא, ליל הסדר הוא מעוצב סביב הדיאלוג בין הורה לילד. הרגושיות, הפיקומן, הגילוי והכיסוי של המצות, כל המנהגים האלה, זה ניסיון לתפוס את תשומת הלב של הילדים, לתת להם את הסקרנות. ותנו לי לצטט את דברי ברל כצנלסון, שאמר במילים על האופייה החינוכי של ההגדה, הוא אמר, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. אין לך שיא של הכרה היסטורית מרומה מזה, ואין לך התמזגות של יחיד וכלל גדולה, מאשר בצו פדגוגי עתיק זה. אני לא יודעת אם חשבתם אי פעם על הערכי הגדה, כמסמך פדגוגי. אני אינני יודע יצירה ספרותית יותר מחנכת לתיעוב העבדות ולאהבת החירות כסיפור השיעבוד ויציאת מצרים. וזה הוביל אותי לחשוב מה ברל כצנלסון היה אומר על העבודה שלנו פה בעלים. העבודה שלנו פה בעלים היא עבודה שקשורה ליציאה מעבדות לחירות בכל יום. החירות להתנייד באופן עצמאי. החירות להשמיע את קולך ולהיות מובן. החירות לטפל בצורכי גופך ובשאיפותיך הנפשיות ולהביא לידי ביטוי את האישיות שלך כאדם. על החירויות האלה אנחנו עובדים יום יום, שעה שעה בעלים, מביאים ילדים שמשועבדים לגוף פגוע, לכדי חירות, בסיוע של רפואה מתקדמת, טכנולוגיה, הבנת תהליכים התפתחותיים ופתולוגיים, ושעות רבות מאוד של עבודה הדרגתית איטית. יציאת מצרים היא אירוע מכונן בעברנו, אותו רגע בו בבת אחת יצאנו כביכול בבת אחת מעבדות לחירות. אבל למעשה בני ישראל התחילו את התהליך השיקומי שלהם באופן הדרגתי. קודם כל הם רכשו יכולת ניידות עצמאית כשהם פרצו ממצרים, פרצו את ים סוף בחרבה על כל המדבר. אחר כך בהדרגה הם רכשו את קולה. אמנם בתחילה רק בתלונות חוזרות אל המטפל השיקומי שלהם משה, בטענות ומענות על אופי ותדירות הטיפול, זה מת. ומי אחראי עליה? זה בן בוליך. על הדרך לשייע והסכנות האורבות בה. בדיוק כמו שאנחנו נתקלים לא פעם במשפחות ומטופלים שמתוסכלים מהטיפול ומהדרך ורואים רק את הקשיים ולא את ההתקדמות. רק אחרי דרך ארוכה במדבר מוכן העם המשוקם ל-ADL, לעצמאות בניהול חייו, לקבלת אחריות. התהליך השיקומי של העם העבדים העובר מנכות גופנית ורוחנית לחופש הוא איטי ודורש סבלנות אדירה, עם נסיגות בדרך מדי פעם, עם כמעט ייאוש של המטפלים. ספק רב אם משה היה עומד במעמסה ללא המערך הרב צוותי המלווה אותו. אמנם הוא קיבל את המשימה מכוח עליון, אבל הוא השתמש בסיוע רב צוותי עליו נסמך. בתקשורת חלופית, דרך אחיו אהרון, בטכנולוגיה מסייעת בדמות המטה, ובליווי רוחני בתמיכה של מרים אחותו. משה הוא גם הדמות הראשונה שהשתמשה באופן מתועד ביועץ ארגוני לקידום העבודה הרב צוותית בדמותו של יתרו, חותנו, שנבחר אותו כיצד לנהל צוות רחב ולבזר סמכויות. העבודה הרב צוותית האיטית במדבר של משה לוותה גם בתהליכים חינוכיים. חינוך העם לקבלת התורה והמצוות, החל מהשקת ענק בהר סיני, וכן תהליך מנטורינג לדור הבא של מטפלים, כשמשה חונך את יהושע ואהרון, גם הוא מקים את הדור הבא של הכהנים, גם כאן, כמו בכל תהליך חינוכי, היו כמה כישלונות בדרך. יציאת מצרים היא אם כן יציאתו של עם נכה ומובל לתפקוד עצמאי. לא לבד, אלא בזכותו של מנטור ומוביל שיקום, הקדוש ברוך הוא, ובליווי צוות מקצועי רב פעלים שיחדיו מוביל את העם מהמדבר. רוחות האביב הביאו אל כולנו גלים של חול מדברי שכיסו את המכוניות שלנו והזכירו לנו את המדבר. הזכירו לנו את הדרך ממנו. הירוק הפורח בחוץ מזכיר לנו את חילופי העונות. לא בכדי חג הפסח, חג החירות, חג החינוך, הוא גם חג האביב וההתחלות החדשות. וכדברי הרב קוק, יציאת מצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו. חג שמח לכולם.